חנני, תגיד לי, מאיזה גיל אתה שוחה? אני, 7-8 שנים. מגיל 7 או רק 7 או 8 שנים? 8 שנים. הייתי בטוח שאתה כמו התנין של קפטן קוק. תגיד לי, אתה שוחה רק חתירה? כן. מה עם שחייה בים? שחייה בים זה לא שחייה, זה 15 דקות. אז זה תלוי כמה זמן אתה נכנס, אתה יכול להיכנס? אני נכנס, אבל לא שוחה. אז שבי ציון, אתה בא בשבת? לא. למה? לא. שבת, בשביל מה יש לך שבת? מה, אתה הולך לעבוד? אני שוחה עם מסכה והכל, זה לא בשביל ים. שוחים עם מסכה, אין שום בעיה. בים גם עם מסכה, תבוא. זה יהיה חוויה נהדרת, שבי ציון, תוכל לשחות שמה בדיוק כמו שאתה שוחה פה, אבל עם גלים, עם מלח, עם חבר'ה, עם סירות. איך הרגשה?